אברהם אברום בורג היה יושב ראש הכנסת וגם יושב ראש הסוכנות היהודית, אז איך יכול להיות שדווקא הוא כתב השבוע למשרד הפנים שהוא מבקש שימחקו את רישומו כיהודי, בטענה שהוא כבר לא מרגיש חלק מהקולקטיב הזה? אני רוצה להגיד ערב טוב לאברום בורג, שלום, שלום לך. ערב מבורך, לוסי. אני חושבת שאם יש משהו, אם יש כותרת, אם יש משהו שחשבתי שאי פעם אני אשמע, זה את המשפט הזה ממך. מה, שאומר ערב טוב? לא, לא ערב טוב, אלא על כך שאינך מרגיש חלק מהקולקטיב היהודי. תראי, זו שאלה מאוד גדולה מאיפה אנחנו מתחילים את הדיון. האם את רוצה להתחיל אותו מקדמת דנא, את רוצה להתחיל אותו מהספרים שלי, או רוצה להתחיל אותו מהאקטואליה הנוכחית? אז בואי נתחיל מהאקטואליה, כי בכל זאת אחרי חצי שעה אי אפשר להימלט ממנה. ב-2018 עבר חוק הלאום. חוק הלאום בעצם עשה משהו שאולי היה דה פקטו בהרבה מאוד מקומות, אבל הוא הפך אותו לחוקה דה יורה של מדינת ישראל, והוא הגדיר מחדש לא רק את מדינת ישראל, אלא גם את הקולקטיב היהודי שמפעיל אותה. זאת הגדרה מלאכותית, כפויה, עומדת בסתירה ליהדות ההיסטורית כפי שאני מבין אותה, ובמובנים רבים מדובר כאן בעצם בקולקטיב יהודי חדש. אני לקולקטיב הזה לא שייך, יש לי זהות יהודית עמוקה מאוד, היסטורית, אינטלקטואלית, מוסרית, תרבותית, לשונית, שמעט מאוד ממה שאני מתאר לעצמי מה זאת יהדות, עולה בקנה האחד עם ההגדרות של חוק הלאום. אני לא מתווכח עם זכותם של חברי הכנסת לחוקק את מה שהם רוצים, אני מתנגד התנגדות עיקשת לכך שחברי כנסת רצים לבגץ, ולא מצליחים להכיל בתוך הכנסת את הדיון ואת סופיות הדיון. אני מקווה שבגץ יזרוק מכל המדרגות את כל העותרים, ואם החוק אכן יישאר על כנו, אני פונה לבית המשפט ומבקש בקשה פשוטה. על פי ההגדרה המחודשת שעכשיו הגדרתם בהינדוס ימני, שמרני, אכזרי, חסר חמלה את הזהות היהודית החדשה, את הקולקטיב היהודי החדש, במרשם האוכלוסין, אל תכתבו כלום ליד השם שלי. זה מגיע, אתה נשמע, מר בורג, אתה נשמע קצת מאוכזב, כאילו, אבל אכזבה כזאת שהיא מגיעה, כאילו אכזבה בנשמה, זאת אומרת, לא חשבת שאתה תגיע למצב שבו אתה תתיישב ותכתוב מכתב כזה למשרד הפנים. תקן אותי אם אני טועה, זאת ההרגשה שלי כשאני יושבת ושומעת אותך מדבר, כי בסופו של דבר, אתה יודע, להיות יהודי זה, זה, זה להרגיש יהודי. ככה אני רואה את זה, זה להרגיש שאתה חלק, זה תרבות, זה היסטוריה, זה ספרים, זה, אתה יודע, זה נרטיב, ככה אני רואה את זה. וזה איזשהו אקט שאתה מבקש לעשות אותו, שהרבה מאוד אנשים נלחמים, אתה יודע, נלחמים לי שהוא יירשם, שהם יירשמו כיהודים, שיראו אותם כיהודים. אני לא צריכה להגיד לך כמה אנשים יהדותם מוטלת בספק, רק בגלל שצבע אורם הוא כזה או אחר, או הגיעו ממקום כזה או אחר. קודם כל, הטעות היחידה שטעית בכל הדיספוזיציה שלך זה שקראת לי מר בורג, כל השאר הוא ממש בסדר. מר בורג היה אבא שלי, אני רק אברום. לא, אכזבה היא לא מילה שאני יכול להרשות לעצמי, אני נאבק, זאת אומרת, אני לא אוהב הרבה מאוד דברים שמתחוללים כאן, אבל אני לא מרים ידיים, אני לא מתייאש, אני לא אומר, טוב, יאללה, אין סיכוי וזה נגמר, אלא על כל דבר אני נאבק, אני רואה את ישראל, החברה, התרבות, האנשים, עוברים קו אדום אחרי קו אדום, במיליון תחומים, בתחום המוסרי, בתחום המדיני, בתחום הפוליטי, בתחום האתי, בתחום הדתי, בתחומים הרוחניים, וכל קו אדום שישראל עוברת, קו שאני נשבעתי לעצמי וחברים נשבעו לעצמם לפני הרבה מאוד שנים, הקו הזה לעולם לא יגיע, ואנחנו עוברים אותו ומסתכלים אחורה, הוא נראה לנו ורוד, זה בסדר, אפשר להמשיך לעבור, ואני לא מוכן להיות שותף לחוצי מעברי החצייה האדומים, וכל פעם שמגיעים לקו אדום כזה אני נאבק, אני עדיין נאבק נגד הכיבוש, אני עדיין נאבק למען שוויון אזרחי של כל האזרחים במדינת ישראל ובחברה הישראלית, אני נאבק להפרדת הדת מן המדינה, אני נאבק למען חמלה סוציאלית, סוציאליסטית, ולא למען אכזריות קפיטליסטית, אני נאבק למען פוליטיקה משותפת של יהודים ערבים, ואני נאבק
חזק, שאת תוכלי לחיות עם בן זוגך באהבה, בלי שמישהו ישפוט אותך על יסודות אתניים או דתיים של אינקוויזיציה מימי הביניים. אז אני לא מאוכזב, אני מלא אופטימיות, כי אני חי במקום שמאפשר לי להיאבק על הדברים האלה. איפה, אתה יודע, אני שואלת את עצמי, האם לא מגרד לך בתוך כל זה שאתה נאבק, לחזור לשורות הפוליטיקה ולהשמיע את הקול הזה ולשנות את זה משם, או שאתה את שלך עשית? את היית מצביעה לי? אני הייתי מצביעה לך, אתה יודע מה דעתי ומה אני אמרתי לך ומה אני חושבת עליך כבר מזה הרבה זמן, ומה רציתי בזמנו, אבל... היא שאלה טובה, אבל ממש דפוקה, אוקיי? למה? אני אגיד לך, כי יש תמיד איזושהי הנחה שמי שהיה אי פעם בפוליטיקה, אז יש לו את ה... היום לא אומרים לא, היום זה וירוס, נכון? יש לו את הנגיף. קרה לי איזשהו משהו בחיים שלי, שהוא מעניין מאוד מאוד ברמה הפסיכופוליטית. הייתי חיה פוליטית, חייתי בתוך האינסטינקטים והאינטואיציות הפוליטיות, והייתי די בסדר בעיסוק המקצועי שלי. משפרשתי, קיבלתי את ההזדמנות גם לחשוב את המחשבה הפוליטית. אני עושה כבר 15 או 16 שנה במחשבות. אני כותב ספרים, לא אחד ולא שניים ולא שלושה ולא ארבעה ולא חמישה, ואני באמצע הספר השישי שלי, שכולם עוסקים במחשבות פוליטיות ויצירת אלטרנטיבות זהותיות ותכניות לחברה הישראלית. והדבר שקורה לי פעם אחרי פעם, הוא דבר שלא היה לי אותו בפוליטיקה. בפוליטיקה קמתי בבוקר ועבדתי היום למען הרגע. והיום פתאום אני רואה דברים לטווחים יותר רחוקים, ויש לי את הזכות לסרטט לישראלים, או לישראלים שרוצים להקשיב, את הכיוון בו אנחנו נהיה בעוד 10 או 20 או 30 שנה. כשדיברתי בוועידת מפלגת העבודה ב-92 על הפרדת הדת מן המדינה, רבין המנוח ופרס זיכרונו לברכה קיבלו את כיף אפילפסיה מיידי. מה נעשה, איך נתחנף לחרדים, והשמידו את ההצעה הזאת, אבל הניתוח שלי צדק, ישראל באמת אחד לאחד חרבה על הציר של דת ומדינה. כאשר כתבתי לפני 13, 14, 15 שנים, ספר שנקרא לנצח את היטלר, שסרטט את מתווה ההתגזענות של החברה, חברה ישראלית, אז בעיני רבים הפכתי למצורה, אבל כאשר עברו השנים מסתבר פתאום שהנבואה הזאת או החזון הזה או ההתבוננות הזו הפכו לנכונים. כאשר אני מדבר היום על כך שישראל חייבת להיות מדינה שהפוליטיקה שלה לא מאורגנת על יסוד ההתארגנות האתנית השבטית, אלא על יסוד השוויון האזרחי בין יהודים לערבים כשווים לחלוטין, בלי אבל ובלי חבל ובלי כלום, את ואני אותו דבר, הם וההם אותו דבר, אנשים אומרים, אוי, זה מוקדם מדי, ואני אומר, לא, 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 זה כבר הגיע. את אותו דבר אני אומר לגבי הגדרת הלאום המקומית. לאום ברמה התיאורטית יכול להיות מוגדר משני מקומות, או שזה דבר שכפוי מלמעלה, או שזה דבר כמו בצרפת ובארצות הברית שצומח מלמטה, והוא בעצם ההתארגנות האזרחית. בישראל יש כפייה גדולה מלמעלה, ואין מספיק מקום לזהות האישית שצומחת מלמטה. ואני מאמין שבמאבקים מהסוג שאני מציין כאן בנושא חוק הלאום, עוד 10-15 שנה החברה הישראלית תגיע לשם, וחלק מהאנשים יאבקו למען חברה אזרחית מבוססת חוקה. היום אין לזה בוחרים. עוד 15 שנה זה יהיה הרוב. אתה יודע, אני מאוד מעניין אותי בעניין הזה לדעת, אתה יודע, מדברים היום הרבה על פוליטיקה, מדברים, אני שומעת אותך וכל מה שאתה אומר, וכל הדברים שאמרת, יש בהם כל כך הרבה מהות, כל כך הרבה דרך. כל המפלגות האלה שעולות וצצות כרגע, מדברות יותר על האני מאשר על הדרך, על מה רוצים להשיג. גם לפעמים, גם אני מרגישה קצת, גם ההפגנות מתמקדות באדם ולא במה המהות של למטה, מה קורה, מה אנחנו, מי אנחנו, לאן אנחנו רוצים ללכת. ולי זה מרגיש שהדברים האלה שאתה אומר, הם אלה שחסרים. הם אלה שכאילו אנחנו לא דנים בהם בעיקר. אנחנו דנים בנתניהו, אנחנו דנים בגנץ, אנחנו דנים ביער לפיד, אנחנו דנים במה שגנץ עשה, במה שכחול לבן עשו, במה ש... אבל אנחנו לא דנים במהות עצמה. על אף שאנחנו אוהבים להגיד שהקורונה הביאה את הזמן שבו אנחנו יושבים וחושבים ומתכנסים בתוך עצמנו, וסוף סוף אנחנו יכולים להתחבר לדרך ולמהות, כשלא באמת כך הדבר.
וזה מפחיד אותי, וככה זה נראה, שאת הבחירות סבב 4, אנחנו נמצא את עצמנו בדיוק, בדיוק באותו מקום, מכיוון שאנחנו לא מתעסקים בדברים האלה שאתה מדבר עליהם. אני לא בטוח שאנחנו בתוכנית הנכונה, זאת אומרת, זה צריך לעבור מיד לקובי מידן ולראות מה עושים עם הדיון הזה. אבל אני רוצה לתאר לך לאן אני חושב... התוכנית שהייתה לי עם קובי מידן, עיפו אותי משם אחרי שבוע, אני לא חושבת שזה למה מצאתי את עצמי פה. אבל זה לא בגלל, זה לא בגלל התוכנית, זה בגלל פעילויות אחרות מבורכות. אני רוצה לתאר לך לאן אני חושב הולך הגוף האנושי, בסדר? כן. את רואה את היד שלי, יש לי חלק אחד, חלק שני, חלק שלישי, יש לי שלושה מפרקים ביד, נכון? אני חושב שלגוף האנושי בעוד כ-15 שנה יהיה מפרק רביעי, כדי שאנשים יוכלו לצלם את עצמם יותר טוב, כי חסר עוד סיבוב ביד. עכשיו, איך קוראים לתמונה הזאת שאנחנו מצלמים את עצמנו? סלפי. סלפי. אנחנו חיים בדור האנוכיות. הביביזם והטרמפיזם זה הביטוי העליון של אנשים שמצלמים את עצמם, וכל ההוויה שלהם היא במרכז. אנחנו נעשה בוטוקס כדי לראות כמו בצילום. אנחנו ננתח את הפנים כדי שנראה יותר טוב בסטורי. כל ההוויה שלנו מרוכזת בעני המצומצם, ובמובנים רבים בעני החיצוני. השאלה שאת שאלת היא... צריכה להיות נחלתה של האליטה. היא צריכה להיות נחלתה של קבוצה קטנה של אנשים שמערערת, מסכימה או לא מסכימה, זה לא כל כך חשוב. מייצרת רעיונות, מייצרת תכנים, מפעפעת אותם לתוך החברה, חלק מאומצים, חלק נדחים, והחברה מתקדמת. הטרגדיה הגדולה ביותר, שקרתה כאן במהלכן של 40 שנות הימין, מעליית בגין לשלטון ועד היום, זה מצד אחד ריסוק, כל האליטה הישנה, והאליטות החדשות שעלו, הן או אליטות של טורטלים, שיש להם מקום. אני לא אומר שאין להם מקום, אבל התרומה שלהם מעט שונה מהאליטות הקודמות, או שהן אליטות פונדמנטליסטיות, פונדמנטליסטיות לאומיות לאומניות, פונדמנטליסטיות דתיות, פונדמנטליסטיות כלכליות. וכל המרחב הציבורי שבו אני חי וקיים ורוצה לחיות ולהתקיים, כושל מלהציע אלטרנטיבות וכושל להיאבק על רעיונות. ולכן האמירה רק לא ביבי היא אמירת סלפי של יחיד, ובעצם באופן מוזר. ביבי מגדיר גם את המחנה שלו וגם את המחנה שנגדו. והטענה שלי אומרת, לא מה פתאום, אני מציע אלטרנטיבה שלמה אחרת לגמרי, אזרחית, חברתית, חמלתית, רחומה, שיש בה מקום לאתיופי ולאישה וליהודי ולערבי ולמודר ולמוכל, על בסיס של רעיון אחד בלבד. לא על בסיס של אתניות, לא על בסיס של עליונות, לא על בסיס של אדנותיות, שוויון. אין הבדל בין לוסי לאברום, ואסור שיהיה הבדל. ואסור שיהיה הבדל בין הילדים שלך לילדים שלי ולנכדים שלנו. מרגע שאתה נאבק על רעיון השוויון, שאני עכשיו... הגעתי לפינה רק כי היא ריקה, רק כי אין אנשים אחרים שם, לוואי והיו אנשים אחרים שעושים את העבודה הרוחנית הזאת בתוך החברה הישראלית, או עוד אנשים, אני לא חס וחלילה לא יחיד, לא צריך להתייהר יותר מדי, אז כל הפוליטיקה שתיארת קודם הייתה פחות פוליטיקה של סלפי ויותר פוליטיקה של אחריות, מכיוון שזה לא כך, אז אני לא מתמודד לכנסת אלא ממשיך לחשוב. מר אברומבורג, אני אגיד, ואסיים כמו שצריך, אני אזכיר לך את אביך קצת, אבל זה לא כזה מבוגר, לא בגלל, אבל מפאת כבוד, תענוג היה לנהל איתך את השיח הזה, ותודה רבה לך, גם על המילים שלך ועל מה שאמרת, תודה רבה. אני רק רציתי להוכיח לו, שבאמת אנחנו פה בעידן הסלפי, נורא חשוב לי לקבל סלפי עכשיו עם לוסי. נו הנה, בבקשה, זה... הנה. עליך. אירמי קפלן. אין לי את מה שנקרא שפתי ברווז. כן, אבל אתה יודע את המושגים בצורה יוצאת דופן, יש להגיד. אמרת שאני עובד בתור אינטלקטואל סקרן, לא? אהלן. תודה, תודה רבה לך. ימים טובים, תודה. אמן, אמן.